שלושה ימים לאחר שנפגע מפיצוץ מנהרת הטרור בדרום הרצועה, קצין ההנדסה אחיה קליין, הפצוע הקשה ביותר באירוע, שב להכרתו, אבל הדרך להחלמה עוד ארוכה. כתבה של איציק זוארץ. עכשיו הוא רוצה גלידה, אנחנו הולכים להביא לו גלידה. אחרי שלושה ימים ארוכים יכולים נירה והחזקאל, ההורים של סגן משנה אחיה קליין שנפצע ביום חמישי קשה בעזה, לנשום לרווחה. אתמול הוא שב להכרה. ברגע שהוא התעורר, הדבר הראשון שהיה חשוב לו זה מה קרה, האם המשימה הוא שלמה. המשימה במהלכה נפצע אחיה קצין ביחידת ההנדסה יעלום, פציעה קשה בפניו, הייתה בפיצוץ מנהרת הטרור בגבול רצועת עזה, שחשף צהל לפני שלושה שבועות. במהלך ההכנות להשמדת המנהרה ביום חמישי בלילה, נתקלו הלוחמים במטען שהותמן בה, והוא התפוצץ. חמישה חיילים נפצעו. אחי, אתה שומעתי? אחיה, בן 22, נפגע קשות בעיניו, והרופאים נלחמים כדי להציל את ראייתו. הכל בסדר, אנחנו בית חולים טוב? מתרגמים אם לא, כל מה שיש. מה הצבעים, מה האנשים, איפה הוא נמצא. אתה שומע צפצופים, אתה בטיפול נמרץ, אתה נמצא פה, יום יום זה, אני יודע, אתה זוכר. הוא זוכר ממש ממש הכל. כמה ימים לפני התקרית, צולם אחיה במהלך תרגיל, בתוך המנהרה שבה נפצע קשה. כשנחשפה המנהרה, לפני כמה שבועות, כולם ראו, כולם ידעו, גם אנחנו. ראינו גם את התמונה שלו בעיתון. שראו רק עיניים, ועכשיו על העיניים האלה אנחנו מתפללים. ברוך אתה השם, פוקח עיוורים. אמרתי לו, אחיה, אתה תברך את הברכה הזאת בשמחה רבה ואני אענה אחריך, אמן. בשלב הזה קשה מאוד להעריך את החומרה ומה יהיה המצב שלו בעוד שבועיים, בעוד חודש, בעוד חצי שנה. תמיד יש תקווה שהראייה תחזור. בבדיקות שנערכו לאחיה אתמול בערב הוא הצליח להבחין בין אור לחושך, אך מצב העיניים עדיין קשה. הערב הוא עבר לבית החולים תל השומר, שם יתחיל שיקום ארוך. אבל אחרי שלושה ימים בהם התנדנד בין חיים למוות, את תחילת הדרך הוא עושה בתקווה גדולה.